הנה, עכשיו פה. אבל מבט ישר. אני חד ירח עושה, בדוגמנות שלי. אתה בעצם ז'אן פול גוטייה. אני ז'אן. אולי זה אורש תהליכה. על זה? של הדוגמא. אני ז'אן. איזה כיסאות יותר ככה? אני חושב את זה. שייך חכי. או, איך? נכון דומה? אני חייבת להגיד שזה דומה. תודי. אני חושבת שאני לא סבלת כל כך איך אנשים הולכים, אני... שימי לב מעכשיו. עכשיו אני אסתכל, אני תסתכלי, חייבת להסתכל. זה ממש ככה, אוקיי, ממש דקה ככה. שאני אזכור. האמת היא גוררת את הרגליים ועדיין כאילו, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד את המילה, אבל קוף. לא, אני... אתה טועה כזה, אתה מסתכל וטועה מה יהיה העתיד, נכון? אתה חושב לאן אני אגיע עוד. מה פתאום, אחי? יש את החיים שלך, אני לא יכול לשבת את מה, אני... אכפת לי כל אחד שעשה משהו כזה. אבל תראו, זה כיסאות ממש יפים. משהו, גם אני חשבתי. בלי צחוק. כן? ממש יפה. כן. צריך את הכיסאות האלה. אני מסתכל על המרפסת שלי. תקשיבי, עכשיו הערתי לה על ההליכה שלה בהדחה, פומבי. וזה היה הכי מצחיק בעולם, כי אני יושב לידי מעשן, וכל פעם שהיא עוברת לידי, אני רואה שהיא מנסה ללכת ישר, וזה לא הולך לה. אבל אני רואה שפתאום יציבה משתנה כזה, אז היא כזה... פתאום היא הולכת כזה ככה. אבל שכאילו אני לא... שאני כאילו לא יודעת שאני מסתכל, אז פתאום היא חוזרת לדבר הזה מהידיים. בסוף נהיה חקיין, חבל על הזמן. יש פה הרבה חקיינים, אתה יודע, גם אתה, גם אני, גם הוא. לא, אני פחות... אתה פחות, אתה יש בזה. גם גיל. דופק לבן אדם הזה לפנים, אז נגיד את פשוט כזה תעשי בכוונה כזה, תצחק כאילו מול הפרצוף וזה, ותראי שזה לא מעניין אותך ולא אכפת לך, ואז זה עוד יותר מעצבן. צריכה ללמד אותי את הטכניקה הזו. אל תדאג. כי אני נגיד ממש יוצא החוצה מהשן וכזה רועד. זה לא טוב. לא. זה ממש לא טוב. לא. עצבים זה לא דבר בריא. אתה יודע מה, אני גם בקטע של הספורט, אז כבר אני בעמדת ידיים, כיף לי, מה אני... זה באמת משחרר... לא, זו תכונה מדהימה, אין ספק. להראות לבן אדם ש... עוד חודש. לא, האמת שלא. בחוץ, היא שמחה עליי. מצבים שאני הגעתי עם השמחה עליי. לא, כי זה באמת כי היית ממש לבד. ממש לבד. אני... יש דברים שמפריעים לי אצלם, לא השכונה, מפריעים לי גם דברים אצלם הכל, אבל אני יודע דבר אחד, אם אני מגיע למקום, וזה המשחק, אני חייב להסתגל, אוקיי? הוא לא מרשה לעצמו לרדת טיפה, הוא קורא לזה לרדת, אני לא קורא לזה לרדת, שלא יהיה הבנות. אני באמת, כי אז גם דיברנו על החליפה, שהוא הולך למסעדה. אבל זה לא קשור ללרדת. אתה, בשבילך זה לא לרדת, כי בשבילך זה לא לרדת. בדיוק, שי, חביב אלבי, כמו שאנחנו אומרים עליו, דוגמא כאלה מילים איך הכיף גם תוזים. אמרתי, סלים לימד אותי. אוקיי, תקשיב, אני פשוט אמרתי דבר פשוט. תקשיב, טני יכולה להגיד ולהסביר קצת, הסבירה שדודי הוא מרגיש והוא רוצה לעבור תהליך וזה. ואנחנו לא באנו לעניין פה אף אחד תהליך. אני מעניין אותי מעצמי, ומעניין אותי מה הילדים שלי עכשיו עושים עכשיו. ועוד שנייה, ועוד שנייה, ועוד שנייה. זה מה שמעניין אותי. אבל כשאני גר פה בבית, אוקיי, אני יכול לבוא מגבוה, זה לא גבוה, הכוונה, אני בן 42. הלו, יש פה ילדים, אני לא מוצא את עצמי, אוקיי? דיברתי עם שי. כן, זה הבעיה הכי גדולה שלי. השיחות פה, תקשיבי. מה, אתה ראית אותי מנהל שיחה עם, נגיד, כמו שאני מנהל עם ארבל? בחודש, או איזה שהוא מנהל עם זה שלך, בסדר? לא, זה לא קשור. אין מה. אנחנו דיברנו על זה, ואני, שי יודע שכל הבית היה נגדו, כאילו, אני לא לקחתי שום דבר, אני באתי איתו, למה גם היה לי מעניין איתו, ודיברתי איתו והכל, והוא יעיד על זה. באמת שזכותו לעשות מה שהוא רוצה, כל עוד לא פגע בי, זכותו. אבל כשאני היום באתי, וכאילו, יש את הסיטואציה הזאת, כל כך חייבים, אמרתי, גם מסתכל מהצד, אוקיי, רואה דודו, לא שאני צריך שדודו יושב לידו, אבל איך שלא יהיה, גם דודו נותן, יושב מכאן, בסבבה, היה קצת מבסוט, היה כאילו נראה שחוזר, אז כאילו אני חושב שברור שדודו לא צריך להיעלם מהפה לאדם, מי יהיה קטנה. רגע, נשמה שלי,
אומרים אצלנו בארצית, זה ברור כשמש. אני לא בן אדם טיפש ולא כלום. אם אני את שומעת? תסתכלי בו שאמרת, באמת שתי סיגרות בחוץ עם קפוצ'ון על זה, עם הסמיכה עליי. כולם עשינו פיגועים היום, זה לא... רגע. אוקיי, ברור כשמש הוא לא צריך להיעלם. אבל אתה יודע שהבן אדם, כאילו, תחליק לו. והוא לא מחליק לו, זה הדיבור שלי. תקלקל אותה, זה לא מבודדת. מה ראית? הוא חס בכלל יש לנו מגופתי על מכך. הרבה. מה, לך הגעת? ועכשיו איתה? ראית העליפה? הסתכלתי. כל פעם שאני מצחק עליה. אני כבר את מצחק. זה טוב. את שומעת לך תשובה. אני לא שומע כאן יכול לבצר טיפה על זה. שיחה רצינית רצית, לא? העליפה הזאת זה באמת